אנחנו נשארים בפנים, ועכשיו אני רוצה להגיד לך, אני הסתכלתי כל האייטם הקודם על דוקטור הולנדר, ואומנם היא באה מהאסכולה המדעית, היא דוקטור לרפואה ומתמחה ברפואה פלסטית, אבל היא גם אישה, והיא הסתכלה בעניין רב על העניין הזה, ועכשיו יהיה לה מה להגיד על עניין הפנים שלנו מהצד הזה גם. אנחנו רוצים איתך בעצם להמשיך את הנושא שהתחלנו בפעם הקודמת, אנחנו מדברים על פיסול הפנים, אנחנו רוצים להבין איך זה עובד, כלומר מה קודם למה, כי פיסול פנים אמרנו זה כולל גם מילואים, וגם את המתיחה. וגם מתיחה. איך עושים את זה? מה מתחילים? נכון. היום אנחנו בעצם מדברים על השילוב המנצח. במשך שנים, את יודעת, תמיד טיפלו בקמת. אנשים היו ברדיפה אובססיבית אחרי העלמת הקמת. תמיד שהיו שואלים מה עושה את המראה המבוגר, אז כולם היו תמימי דעים, מראה מבוגר זה מהקמטים. אין קמטים, נראים צעירים. ואז כל פעם היה קצת קמת, היו מותחים. קצת קמת היו מותחים, והיינו מקבלים מראה שהוא מראה מאוד מלאכותי. כולנו מכירים את הנשים האלה המתוחות, שאין להם אף קמת, כולם מסתכלים עליהם. אין להם אף קמת ואין להם גם אף הבאה. נכון, אף הבאה, ויותר מזה, הן גם לא נראות צעירות. נכון. הן נראות מבוגרות, לא טבעי ולא צעיר. נכון. אז למה בעצם? אין להם קמטים. כי יש בריחה של הנפחים. נכון, כי חסר להם הנפח בפנים. חסר להם את אותה רקמה רכה, את אותם כיסי שומן במיקום הנכון, מה שגורם למראה הצעיר. וברגע שאנחנו מתעלמים מהתוספת נפח במקום הנכון, אנחנו בעצם לא מייצרים משהו שהוא טבעי. אז הדבר הנכון הוא קודם לעשות מילוי בעצם? בעצם, קודם אנחנו צריכים להבין מה גורם למראה צעיר, כשאנחנו מסתכלים על בן אדם. אז בעצם, יש לנו את מסגרת הפנים, שהיא קריטית למראה טוב, למראה רענן. מסגרת הפנים מורכבת משלושה אלמנטים. זה גובה נכון של גבה, לחי שמוגדרת נכון, וקו לסת שהוא אחיד. ויחד עם זה, נפחים שממוקמים נכון במקום הנכון. ברגע שזה, מסגרת הפנים מוגדרת ויש לנו נפח, העין שלנו הרבה יותר סלחנית לקצת קמת. לא מפריע קצת קמת וזה מותר. אז נשאלת השאלה, אוקיי, אז איך עושים את זה? אז הדבר המנצח זה בעצם השילוב, שילוב בין מתיחת פנים, שהיא בעצם סילוק, אני לא אוהבת את הביטוי מתיחת פנים. סילוק עודפי אור. סילוק עודפי האור, סילוק עודפי האור ופיסול פנים. זו הבחנה מאוד חשובה, כי אנחנו לא מדברים על מתיחה מעבר למה שהיה בצעירותנו. נכון מאוד, אלא החזרת עטרה ליושנה. לגמרי, וזה נורא חשוב. זה מתוכך הזה הבאת את המשפט הזה. החזרת העטרה ליושנה. הבאתי את זה מהמקורות לדעתי, אבל סבבה, גם מתוכך הזה. לא משנה, אני אסביר אחר כך על המשמעות האחרת של העטרה. אני רוצה לשאול אותך, ביום שבת, אני פשוט ראיתי כתבה בחדשות, אני מניח שהרבה אנשים ראו, על חומרי מילוי לפנים. ואני רציתי לשאול אותך ביותר באמת בתור מומחית לתחום. איך אני יודע, כשאני באה אלייך, מותר לי לשאול, זה חשוב שאני אשאל מהם חומרי המילוי שאת משתמשת בהם? מה זאת אומרת מותר? זה חובה לשאול, וזה חובתו של כל בן אדם שעוסק בזה, גם להציג. יש היום הסכמה מודעת. זאת אומרת, מנתח בלתי נפרד מהטיפול. מנתח טוב, לא יתעסק עם חומרים שלא מאושרים על ידי מכון הבריאות, ויש להם תקן FDA וכן הלאה. אני רוצה להאמין שלא, כן. עכשיו, אם אנחנו כבר הגענו לזה, אז בעצם מטופלות שואלות אותי, מה מתאים לי? יש היום בלבול אדיר. כן. יש כל כך הרבה הצעות לדברים שבעצם משפרים את המראה. אם זה חומרי מילוי, שומן עצמי. אם זה טיפולים למיניהם ממצקים ומסדרים וניתוחים, ומטופלות מבולבלות. אז צריך כמובן לעשות הערכה לכל מטופלת ולראות מה מתאים לה. עכשיו, ככלל אצבע, איך אנחנו מתחילים? יש את המטופלות שמגיעות ועושות טק, את הטיפול, את הדבר הקטן הזה שעושה את ההבדל. בדרך כלל, אצל נשים כאלה אפשר להתחיל בתהליך הפיסול. הן לא צריכות כירורגיה בדרך כלל. כי בעצם הן צריכות ניוד של הנפח למקום האנטומי הנכון, הגדרה נכונה של קו לסת, הגדרה נכונה של גובה הגבה מחדש, כמו שהגדרתי את הלחי, נכון? אז השקעים מתחת לעיניים נסגרים. ובעצם, ברגע הזה, אנחנו מקבלים את המראה הצעיר והרענן. אנחנו רואים בתמונות שממש ממחישות מה שאת מדברת עליו. מה באמת אותה אישה עברה? נכון, הנה, זו מטופלת שהגיעה אליי, אם אנחנו יכולים להסתכל בתמונה שלפני, יש לנו נדידה של הנפחים. הלחי אצלה איבדה מנפחה ונדדה כלפי מטה, מה שיצר לנו שקע באזור של האף התחתון, וכפל בין האף לפה, וטשטוש של קו הלסת. זה ממש נראה כמו תמונה של מטופלת ואחותה המבוגרת. אצלה אני התחלתי עם פיסול. מילאתי את הלחי על ידי שומן עצמי, את האזור של השקע מתחת לעין. אחרי שגמרנו את הטיפול, הפריע לה מעט עודפי אור שיש בצוואר.
כי נשארו לה עדיין עודפי עור, הצוואר אצלה גם, כמו שניתן לראות, יש בו עודפים. ואז לאחר מכן היא עברה פרוצדורה פשוטה, שפשוט הסרתי את עודפי העור מהצוואר, שהוא כמובן על ידי... קטנה, בהרדמה מקומית, אם היינו מתחילים בהסרת עודפי עור ללא המילואים, היינו צריכים למתוח יותר. היינו צריכים למתוח יותר, וגם לפעמים אנחנו עלולים לקבל משהו שהוא לא אנטומי והוא לא טבעי. עכשיו, ברגע שמתיחה היא לא טבעית, היא מאבדת בעצם מכל היופי שלה וכל הטעם שלה. אני חייבת אבל להגיד שמשהו גם בטקסטורה של העור שלה נראה יותר טוב. מרקם העור גם נראה יותר טוב. חלק מפיסול הפנים הוא בעצם גם טיפול במרקם. פיסול הפנים זה בעצם שם כולל שמאגד בתוכו את כל האמצעים השמרניים שיש לנו היום על מנת לטפל במראה הפנים. שמרניים הכוונה לא כירורגיים. לא כירורגיים, נכון. שזה על ידי החדרת חומרי מילוי שונים, בסמיכויות שונות לאזורים שונים, החלקה של הקמטים, וכמובן טיפול במרקם העור. אנחנו עושים מספר קילופי עור, בדרך כלל קילוף דו-שלבי או תלת-שלבי, על מנת לטפל במרקם. מרקם העור הוא חלק בלתי נפרד מהמראה, מראה הטוב שלנו, הזוהר. לגמרי, לא נשכח שפעם היה לנו... השילוב המנצח. כשהיינו תינוקות. כן. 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 זה היה מזמן, ממש מזמן. דוקטור הולנדר, תודה רבה לך. תודה רבה. בשמחה. אני רוצה להזכיר...